לא משנה באיזה מצב אנחנו. אם אנחנו במצב אקונומי נמוך או גבוה, אם אנחנו במצב שאנחנו מושיעים את כל העולם, עם תרופות פורצות דרך, עם טכנולוגיה פורצת דרך, אם אנחנו מקבלים 23% מפרסי הנובל ששינו את פני הגלקסיה, בכל כיוון, שונאים אותנו. אם תראו קצת כתבות, מה אומרים עלינו בעולם? כמה היום האנטישמיות בעידן האינטרנט הפכה להיות משהו פופולרי יותר? למה יש אנטישמיות? זה שאלת המיליון. על השאלה הזאת עונה הגאון מווילנה. האבות והאימהות שלנו כולם היו עקרים ועקרות. השולשלת שלנו התחילה מחוץ לגדרי הטבע, כיוון שאנחנו לא קשורים לטבע. ודבר שהוא לא קשור למערכת מסוימת, הוא מקלקל את המערכת, וממילא גם המערכת מנסה לפלוט אותו החוצה. ברגע שבן אדם שואף לגרון שלו איזשהו משהו שלא אכיל או לא נשים, אז מה האימפולס הראשוני של הגוף? שיעול, לפלוט את זה החוצה. למרות שהיום זה עבירה פלילית להשתעל, אבל באופן כללי זה אמור להועיל לגוף. ככה גם העולם. ברגע שעם ישראל מנסה להתאמה בעולם, העולם מנסה לפלוט אותו החוצה. וזה מנגנון הגנה שהקדוש ברוך הוא ברא בשבילנו, שכיוון שאנחנו באנו מחוץ לגדרי הטבע, הקדוש ברוך הוא דואג לזה שאומות העולם יחזירו אותנו בחזרה למסלול. אם אנחנו שוכחים שאנחנו יהודים, אומות העולם דואגים להזכיר לנו שאנחנו יהודים. כי יהודי נמצא מחוץ לכללים של העולם הזה. אומר הגאון מווילנה, כל שיר השירים זה משל לקשר בינינו ובין עם ישראל לבין בורא עולם. אל תירוני שאני שחרחורת, ששזפתני השמש. השמש, אומר שלמה המלך, זה העולם הזה. אין שום חדש תחת השמש, זה כל ענייני העולם הזה. אנחנו חשופים כל הזמן לאינטרנט, לטלוויזיה, לכל התקשורת, לכל התרבות האמריקאית, האירופאית. וזה הכל נכנס לנו, נטבע בנו בתוכנו, שבעצם זה הוציא מאיתנו את היהודי שבנו, את המיוחדות שבנו, את הגאווה האדירה הזאת להיות העם הנבחר. בני אימי ניחרו בי. אומר הגאון מווילנה, מי זה בני אימי? אלה אומות העולם. ניחרו בי, שונאים אותי. למה? מה סיבת האנטישמיות? סמוני נותרה את הקרמים, נתנו לי לשמור על הקרמים שלהם, על התרבות שלהם, על החוכמות שלהם. כרמי שלי לא נותרתי. הכרם שלנו, התורה שלנו, אותה לא שמרתי. והתורה שלנו בעצם, זה מה שמוציא אותנו מחוץ לגדרי הטבע. ולכן, הגוף הזה שנקרא עולם לא מנסה לפלוט אותו החוצה. הן עם לבדד ישכון, ובגויים לא התחשב. שעם ישראל בעצם הוא לבדד, הוא עם שמצליח לבודד את עצמו ולהיות עם השם, ולא להתחקות אחרי אומות העולם בכל החוקים שלו והמנהגים שלו והתרבות שלו, אז אם אלו נמצא מחוץ לחוקי הטבע ולא תהיה אנטישמיות. באותו זמן ששלמה המלך, כל אומות העולם העלו מס לשלמה המלך. הם רצו להיות אך ורק חברים שלו. בזמן חזקיה המלך, כל האומות העולם נרעשו מפניו. רצו להיות חברים שלנו. למה? כי היינו עם ישראל. וברגע שעם ישראל בא ומנסה להיות ככל הגויים בית ישראל, שמה מתחילה האנטישמיות.